היה לי שנה שעברה, נדמה לי, לפני, קצת לפני, הייתי מעיין, והיה לי קושיה. אנחנו, כפי שידוע, אומרים 10 מכות, ואומרים דסך עדש באחיו. לפני כן אומרים דם ואש ותמרות אשה. וכל אלה 16, 10 מכות, 10, דם ואש, תמרות אשה, 3. דסך עדש באחיו, 3, 16. והיה לי קשה, למה אומרים פעמיים דם? זה שאומרים דסך עדש באחיו, חוזרים על כל המכות בסימנים, יש לזה סוד. ביהודה נותן בהם סימנים. אבל דם פעמיים, בהתחלה דם ואש, תמרות עשן, ועוד פעם דם, צפרדיה, כינים. למה פעמיים? ואז חשבתי שיש פה אולי דם אחר, לא הדם של העשר מכות, אלא הדם שאמר לו משה, מה אני אראה להם? לא יאמינו לי. אמר לו, תיקח את ידך, תיקח מקלך, הם לא יאמינו לך, לקחת ממימי האור, תשפוך אותם על היבשת והיו לדם. זה לא הדם של המכה, זה אדם של אות ומופת שידעו שאני שלחתי אותך. אז זה דם אחר, שני סוגי דמים. ואז עלה בדעתי שזה מתאים לגאון מבינה, ובדיוק אותו זמן הביאו לי הגדה של הגאון מבינה החדשה. עיינתי, באמת מצאתי הגאון מבינה אומר את זה בפירוש. אומר בפירוש שהדם הזה הראשון זה לא המכות, זה האות, וזה כתוב, והמופתים זה הדם. זה המופתים זה הדם. ה-16 האלה, אמרו רבותינו, זה כנגד 16 פיפיות של החרב, שבו היכה הקדוש ברוך הוא את המצריים במצרים. היכה אותם בחרב של 16 פיפיות. וחרב פיפיות בידם, 16 פיפיות יש לו. זה המכות שהשם יקרא. כנגד ה-16 האלה, אנחנו שופכים 16 פעמים דם ואש ותימות עשן וחק דם, צפרדע. זה ה-16 שכולם יהיו לגויים. הרב רבי חיים פלאג'י עליו השלום, אומר שזה מה שאומרים והיא שעמדה. לאבותינו ולנו, אומר היא, וו של והיא, זה וו החיבור, אבל היא בגימת עלייה 16, היא י' 16, 16 אלה החרב, היא שעמדה, החרב עמדה לאבותינו, חשבו יעמיד אותה כדי לתת להם מכות נאמנות ולהציל אותנו. אז חשבתי אולי זו הסיבה שכשכתוב באגדות, כשאומרים וישעמדה ימלאו לו קוש, מחזיק קוש שנייה בעל הבית. למה מחזיק פה קוש שנייה? עכשיו עוד לא שותה אותו. רק מתי שותה קוש שני? בגאל ישראל, בסוף, לפני הסעודה. אז למה פה מאמרים קוש שני? אלא מהקוש השנייה שבעל הבית שופכים את 16 שפיכות. על כן, היות וזה כנגד החרב הזאת של 16, אז כבר כאן אומרים אותה, ושזה כנגד אותו. למעשה, זה רמוז בשם הקדוש שאנחנו מכוונים בדרכים. בדרכים אנחנו אומרים יחיד ורבים, הלכה כרמי, או סופי תיבות, כי מלאכיו יצווה לך. מה האותיות? י' ו', אחר כך ה' כף. יוד וו זה 16. החב זה אח, שבו השם היה מכה. זה אנחנו גם מבקשים, זה השם קדוש. זה המלאך הזה, הוא החרב של 16 פיפיות. קוראים לו יו, כי הוא 16. אח, שהוא מכה אותם. על כן גם בדרכים, כל הדרכים בחזקת סכנה, מפני שיש
סטנים עומדים בדרך, אז כדי להינצל מהם אנחנו מזכירים ומכוונים על השם של המלאך הזה, שהוא יקה ויסיר את הסטנים ואת המפרעים. זהו העניין של ה-16 האלה. אחר כך ראיתי שם, בהיות ובא לידי הגאון הזה, ראיתי שם התלמידים שלו או הבנים סיפרו מעשה שהיה. אמרו בימיו של הגאון, מצאו ברוסיה באחד המוזיאונים, מצאו אבן שהיא מונחת שמה הרבה שנים. אף אחד לא התעניין בה. אמרו בוא נראה מה האבן הזאת. הם מכירים האבנים, המדענים יודעים. יש אבן כחול, יש אבן ירוק, יש אבן אדום. יש סוגי אבנים. ויש סגולות לאבנים, יש בזה ודאי בדברים שלנו, וגם אצלם יש כמה דברים שהם למדו מהתורה שלנו. האבן הזאת לא הבינו מהי. ניסו וניסו בכל כוחם, לא יכלו לפענח אותה. אמרו נלך לגרמניה, שם יש מדענים יותר גדולים מרוסיה, ונביא בפניהם. שלחו שניים או שלושה מדענים לגרמניה לבוא לבדוק, זה אבן מעניינת מאוד. באמת ראו חכמי גרמניה דאז שבאמת זו אבן מיוחדת, אבל לא מוכרת ולא ידעו. היה איתם שם יהודי אחד מגדולי המשכילים, כתבו גם את שמו, הוא היה מגדולי המשכילים ומגדולי האפיקורסים שהיו בזמן, לא עליכם, כבר אלה מאלה שהתחילו רחמנא ליצלן את הרפורמה. והוא ישב איתם וגם הוא לא, וגם הם, אין פתרון לבעיה. היו כולם בצער גדול. אמר להם, אני אומר לכם את האמת, אם אתם רוצים לדעת אמיתות העניין, יש רק אדם אחד בדור הזה שיכול לומר לכם. אמרו לו מזה, אמר להם הגאון מווילנה, אם תלכו אליו, אין לי ספק שהוא יפתור לכם את הבעיה. למרות כל הרשעות שלו, אבל ראה אותם בצער וידע את האמת איפה היא נמצאת. מיד קמו והלכו לגאון מווילנה. הראו לו את האבן, הסתכל בה, הפך בה, אמר להם, זה אבן סמפירינון. אמרו לו, מה זה אבן סמפירינון? הסביר להם מה התכונות שלה, על פי הזוהר הקדוש, על פי דברי רבותינו, בספריהם הוא בקיא בכל עליו השלום, יודע הכל, הסביר להם בטוב טעם, ואמר להם בין היתר, שיש לה תכונה שיודעת לתת לך את יסודות המים בממורכב, לא יודע איך זה עניין, ככה הסביר. שמחו והודו לו מאוד מאוד, ויצאו משם בהתפעלות. היו אומרים, ברוך השם אלוהי ישראל, שנתן להם חוכמה לסל, תראה, זה האדם הזה לא מדען, לא למד באוניברסיטה, ואין לו תואר לו, ויושב לו באיזה חדר, לומד תורה כמו כל הסכינים הפשוטים, ותראה איזה חוכמה, יצאו בהתפעלות שלא הייתה להם מימיהם. הלכו, כנראה שאותו הפיקורוס שאמר להם איך לגאון, אחרי שראה את הכבוד שזה עורר והערכה, זה גרם לו להצטער שאמר להם, הלך התחיל לפרסם שלפי דברי הגאון מווילנה, הנס של קריעת ים סוף הוא לא נס. למה? הרי הגאון מווילנה אמר שאבן סמפירינון יכול להראות את יסודות המים, אז הוא כבר עשה מזה שזה מחלק את המים. אמר, המטה של משה היה כתוב בזוהר שהוא עשוי מאבן סמפירינון, ובו הוא בקע את הים מפני שיש סמפירינון בוקע את הים. אז זה לא נס, זה טבע. והדברים התגלגלו ובאו איזה תלמידים ואמרו לגאון, תראה מה אומר בשמך הרשע הזה. אמר להם הגאון מווילנה, אמר להם, השוטה הזה הוא לא הבין פסוק פשוט, פסוק פשוט הוא לא הבין. כתוב, ואתה הרם את מתך
ונטה את ידך על הים ובקעהו. הרם את מתך, אבל לא אמר ונטה את מתך. הרם את מתך, ונטה את ידך על הים. תרים את המתה ביד אחת, ותטה את היד השנייה שאין בה המתה. אבל זה מה שכתוב בתורה. ולא כמו שהוא אמר, מלבד מה שזה אבן לא יכול לפקוע ים ולא מים, זה משהו אחר, אבל גם לא כך כתוב. ובאמת, הפירוש הזה שאמר הגאון, לא תחשבו שזה תחייה בעלמה. כבר כתוב הפירוש הזה, כמו 150 שנה לפני כן, בדברי הלשיך הקדוש. הוא כיוון הגאון בזה, לדברי הלשיך הקדוש עליו השלום. הלשיך כך כתוב. זה ידוע לי עוד מילדות, ראיתי אותו, שאומר, ואתה הרם את ידך שיראו בני ישראל שאתה לא בוקע את הים במטה, ולא יאמרו שהמטה עושה את האותות. ונטה ידך בלי כלום. פירוש ככה כותב על שכה. כאילו ניבא עליו השלום שעתידים לקום. מעניין שכל אלה פושעי ישראל שבאים לתקוף, אוהבים לתקוף את קריעת ים סוף. כי קריעת ים סוף עשתה רושם בכל העולם. שמעו עמים מרגזון, חילחז ושווים פלשת. אז נבעלו אלוף אדום, אלי מואב, הגיבורים, חזי מורעד, נמוגו כל ישוי חנען. כל זה קרה מקריעת ים סוף. ויתרו שמע, מה שמועה שמע, הוא בא קריעת ים סוף, ובא והתגייר. אז הם תמיד, אלה פושעי ישראל, אוהבים. אני זוכר שנה אחת, הייתי, אומר דברי תורה, בישיבת תורה והוראה בתל אביב. היו, הסברנו קצת על פרשת השבוע, וזה היה כנראה פרשת בשלח על השירה ועל ים סוף. ואז תלמיד אחד שהיה בא לשמוע, הוא תלמיד מתיכון. אחרי הזה בא, אמר לי שהביאו להם איזה דוקטור, ונתן להם הרצאה בתיכון, הביא אותו מיועד שהוא מומחה לעניין, עשה מחקרים על קריעת ים סוף. ואמר להם שזה לא כמו שחושבים אנשים, הם פשוט לא מבינים, הם חושבים שזה נס. זה לא נס. זה הים, הוא לפעמים נסוג לאחור, יש רוחות, ויש שפל, ויש גאות, ויש... ובלבל להם את הראש, מסכנים, ככה שעה שלמה או שעה וחצי, העיקר זה לא נס. אמר לי, כאילו, מה אני אגיד, מה אני אעשה? אמרתי לו, האדם הזה משחק בכם, כל מה שאמר לכם זה לא שלו. יש איזה מדען אמריקאי שכתב ספר עב קרס ענק כדי להסביר את הדבר הזה. וכל מה שאמר לכם הוא לקח משם. רק הוא מתגאה בנוצות שאינם שלו, מתקשט בהם. אמר לי, טוב, מה הרווחנו? סוף סוף הם אומרים ככה, מה אכפת לי אם זה הדוקטור הזה או הדוקטור הזה? אמרתי לו, זה רק קודם כל שתדע שהוא... לא חידש כלום, הוא סתם אומר דברי הבל ולעות רוח. אבל גם זה הדוקטור שכתב ספר, גם הוא לא חידש כלום. אלה הדברים נכתבו כבר לפני יותר מאלף שנים. איך יכול? מדע חדש, אמרו לנו. פתחתי הרב, דברי הרב רבי אברהם בן עזרא עליו השלום, והראיתי לו שהוא הביא את הדברים האלה בקיצור אמרים בשם חיווי הכלבי. היה כנראה מהקראים, היה פקורוס, כי הוא כותב לו שם ברכה, אברהם בן עזרא אמר, כתב חיווי הכלבי, השתחקו עצמותיו בקבר, זה הברכה שכתב לו. כשהוא מביא אחד מהם, תמיד הוא דואג ל... כן, בשם רשעים מרכב, אז הוא מקיים את זה, ככה קדמונים היו עושים. אבל כתב חיווי הכלבי, השתחקו עצמותיו בקבר, שהנס זה וזה כמו כל מה שהם אומרים, הוא כתב אותו בן עזרא בשורה אחת או שורה וחצי. ומה הוא משיב על זה עליו השם? גם כן במילים, הרב בן עזרא, החוכמה שלו אין לה דוגמה בעולם.
יישב עכשיו יתווכח איתו, זאת אומרת הוא יורד לרמה שלו. בתורה כתוב לזה. אנחנו צריכים להתווכח עם, עם השגאות, דברים בטלים כאלה. אמר לו ביורם בן עזרא, לא יהיה כדבריו, נניח שזה שווה. ומשה ידע את הסוד הזה, בסדר? להוציא, והרי אומר גם הם מודים שזה קורה אחת וכמה אלפי שנים. אז משה ידע את הרגע ואת השנייה, מתי יקרה בדיוק, שזה אף אחד לא יכול לדעת, אבל נניח, זה כבר נס. אבל נאמר שהוא היה מדען, הוא למד באיזו אוניברסיטה של פרעון, יודע של מי, שמה למדו איך צפרדעים מדברים עם הצפרדעים, לא יודע מה למד. אומר אבל ללכת, להוציא עם שלם, 60,000, 600,000 רק החיילים. כמה זכינים, כמה צעירים מהתעת לגיל 20, כמה נשים, הצון והבקר, ללכת לנהל ויכוח עם פרעו על כל מכה ומכה 10 מכות, ובסוף לצאת ולברוח ולהגיע לים, מתי? בשנייה הזאת, לדעת לנכנן את כל זה ולהביא את כל העם, ובדיוק כשהם עוברים, מנצלים את השפל הזה, אז המצרים יכנסו ואז הם טבעו. אומרים ככה, זה יותר, הנס הזה יותר גדול מקריעת ים סוף. אם יודע לכוון כל זה ולהצליח להביא את כל העם בדיוק, בדיוק, זה יותר גדול מהנס של... כבר יותר קל לקרוע את הים מאשר לעשות. ככה עליו שם, אבל כל זה ב... הם מדברים דברי הבל כשאנחנו מתבוננים ביציאת מצרים, שהיא בשבילנו מקור כל הברכות. כל האמונה שלנו מאז ועד היום בנויה לזה. מען תזכור את יום צאתך בארץ מצרים כל ימי חייך. כמעט כל מצווה מזכירת מצרים. למה? כי זה לא בשביל רק להודות. בשבילנו שנזכור שהאמונה תהיה חזקה כדי שנמשיך בדרך הנכונה ולא נעשה שטויות ולא נתרחק מעל פני השם ולא נאבד עצמנו לדעת חסו שלום. אדם שמתרחק מהשם ומתרחק מן החיים, כדי שלא להתרחק מן החיים צריכים יציאת מצרים. למען תזכור את ימים צדך כל ימי חייך, ימי חייך הימים, כל ימי חייך הלילות, וחכמים אומרים ימי חייך העולם הזה, כל ימי חייך להביא לימות המשיח, אפילו כשיבוא המשיח גם אז עדיין תזכור יום צאתך מארץ. כי זה השם עשה את היציאה הזו, זה לא מקרה, נכנסנו. סודות גדולים בזוהר הקדוש. למה ירדו אבותינו למצרים? ולמה דווקא מצרים? ולמה היו צריכים לעשות שם? מהו הרכוש שהוציאו משם? כל זה זה הבניין והבריאה והיצירה של העם שלנו כעם השם. כבניו של הקדוש ברוך הוא, שאוהב אותנו לדורות עולם. כל זה נבנה בעניין הזה שכולל העבדות והמרירות, הכל, וגם כמובן יציאת מצרים. זה לא סתם מקרה, יציאת מצרים זה, זהו הדבר שבו השם בנה אותנו. זה הבית ספר שבו לימד לנו אמונה ודעת. זה כל זה נבנה. ולא רק שעושים את זה בכל יום, בבוקר בקריאת שמע, אני השם אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, ובלילה עוד פעם, בקריאת שמע על המיטה, ובכל מצווה הציצית מזכיר הזה, התפילין, פדיון, כל הכל הכל. אלא יש לנו לילה מיוחד, בלילה הזה שבעצם היום הזה הוצאתי ציוותיכם, מארץ מצרים, בלילה אנחנו יושבים, לילה שכולו אור, לילה שהוא שמור, ליל שימורים, שמור מן המזיקים, שאותו לילה האורות שלו, אומר רבנו ארי, אין דוגמה בשום לילה ובשום יום כמו לילה הזה, ליל פסח. אני רוצה שתדעו את זה רבותיי. למרות שבשבת יש אדם עולה ועולה עד שמגיע מנחה ועולה, אבל שיכנסו כל כך הרבה דברים גדולים בפעם אחת, אין עוד לילה כזה ואין יום כזה, רק ליל פסח.
שלוש פעמים אנחנו קוראים את ההלל בלילה הנורא הזה. אחת בבית כנסת עם ברכה, והשנייה בהגדה. אז אומרים, בהתחלה לא מברכים כי מפסיקים באמצע, בסוף מברכים. והשלישית בשחרית, שגם כן של יום ראשון, שגם כן עושים בו הלל גמור. שלוש פעמים ביממה אחת, בחג הזה הראשון. מפני גדלותו, מפני מעלתו, מה שאין לזה דוגמה בשום דבר בעולם. והלילה הזה אומרים המקובלים, ובחיים פלאג'י דיבר על זה הרבה, אם אדם יכול לא לדבר מרגע שמתחיל, יבוא לקידוש, מה שצריך לדבר, מוכרח לדבר. ישתדל לא להרבות, מתאספים בין פורת יוסף, משפחות, ובניהם ובני בניהם, והרבה זמן לא ראו, ויש חוויות, והצערה עושה הגדה משלו. יש לו הגדה, אפשר להגיד, אבל שם מה לספר, צריך להתאפק. הקולות יחדלון, החידה אומר הקולות יחדלון, על פסח אומר הקולות יחדלון, פסח צריך להחמיר, אומר הקולות יחדלון. אני עכשיו אומר הקולות, כפשוטו, הקולות של שאר דיבורים יחדלון בלילה הזה. רק הקול השם בהדר. כל השם לספר וכל המרבה לספר, וישתדל בצד אחד לעורר אותם, לאחד אותם, בצד שני לא יכביד. אם אדם יתחיל להתאפס לזה הגזמות, יתחיל לספר וירדמו, או ירדמו לו באמצע אחר ולא יקראו הלל, זה הפסד שאין לו חס ושלום, אין לו השלמה שמרחם. צריך להיות זריז ונזכר. יאמר איזה פירושים, אבל חפש דברים, אברקות קטנות, פעמים איזה סיפור חמוד, ויתן, אנחנו נוהגים תמיד לתת לילדים, כל אחד יקרא קטע, כל אחד יקרא קטע, ואם איזה ילד מה שמע מהמורה שלו, לשבח אותו, לחבב עליו את התורה, לפאר אותו, ואמרו רבותינו, יעשה כבשו יחלק להם כליות אגוזים, ושקדים, ותמרים, כדי שיתעסקו בהם ולא ירדמו, וזה בשביל הקטנים, יותר קל להעסיק את הקטנים, הם הגדולים, אגוזים לא מספיק להם, צריך פשוט, צריך לגדולים להסביר בתחילת הסדר, כי גדול הלילה הזה, אין לנו דוגמה, חווה כל רגע שלו, כל רגע שהלילה הזה, זה חתיכת חיים, כל רגע, לנצל את הלילה. היה איזה זמן שהיינו בבני ברק, הייתה קבוצה של יהודים, שהיו אחרי הסדר לומדים עד אור הבוקר, והייתי הולך איתם לפעמים, עד שקשל כוחי בעוונות, הייתי הולך יושב איתם לומד איתם, הלכות קורבן הפסח. עד הבוקר מתפללים בנץ, אבל זה צריך כוחות, אבל לפחות אמרו רבותינו, אדם ילמד או יספר, וזה נסיים עד שתחטפנו שנה. ילמד דבר בעיתו, מיד כשיגמור, יאמר שיר השירים, יאמר פיוט חד גדיה, שיר נפלא מאוד. אחר כך אם אפשר לקחת הרמב״ם קורבנות, ישמע הלכות קורבן הפסח, יקרא כמה שיכול, אחד המרבה אחד הממית, מי שיכול להבין יותר שיכול. וגם למחר ימשיך, כולם הפתעים יכול לגמור את זה. כתבו שגם מרן הרבי חיים פלאג'י ואחרים, אם יכול לקרוא משניות שמסכת פסחים בתוך הסעודה, מה שיכול, אם לא יכול הכל יקרא קצת ומחר, לא יכביד יותר מדי, אבל כשיגמרו וילכו הכל, יעשו את ההלל, בהלל צריך איתו הקישוטים כבר כמה כוסות, זה לא פשוט, אז ועייפים מעבודות, אבל צריך להשתדל, וכשיבוא להלל, יאמר להם רבותיי, עכשיו אנחנו מתחילים מחדש, כל מה שעשינו נפלא, אבל עכשיו הליל הזה הוא שהרג את סנחריב ואת כל 180 ראשי גייסות, ישנו ולא קמו. הליל הזה נפלא, מה יכול לעשות באויבי ישראל? מה יכול לעשות שעות לישראל? אם יאמרו אותו בשירה או בנעימה, יש קטעים שמנגנים, אבל כולם, כולם, כולם. וכשאומרים הודו לשם כי טוב, ישמע 26 הודיות, 26 פעמים כי לעולם חסדו. אחד יגיד, יתנו לילד קטן שיש לו נעימה,
הוא יאמר בכל, וכולם יחזו בכל, יתעוררו, יחפשו דרכים איך להתעורר, פעמים אפילו לעמוד קצת, פעמים ללכת לחוז פנים, לא להתעצל. העיקר שיהיה גדול הלילה הזה לעשות, לנצל אותו, זה גם עניין של חינוך בלילה הזה. הכל מעשי, הכל מוחשי. בזה ההזדמנות הכי נפלאה לבסס ולהשריש את האמונה והביטחון בליבותיהם הצעירים שלה. גם בלבבינו, גם אנחנו עוסקים. והבא להיטהר, מסייעים אותו חשכו יעזור אתכם ויעזרנו, שיהיה הכל כתיקונו, ושנזכה לגאולה השלמה בניסן הזה, במהרה בימינו, אל שדי, שאמר לעולמו די, אומר לצרות עמו ישראל די, ולא ישמע שוד ושבר בזבולנו, ולא נשמע עוד שום תאונות, ולא שום שריפות, ולא פיגועים וחבלות, רק כל ששון וכל שמחה וכל של הגדה, להודות ולהלל לשם יתברך. הרבה חנניה ברכה.